לפני שנגיע לפרוצדורות המפחידות שתכף נדבר עליהן, אני רוצה לפנות אתכם לכתבה מה אפשר לעשות לכאבי גב לפני שהאורתופד מתערב. בבקשה, בואו נראה כתבה. אני במקצועי רקדנית, ואני עובדת הרבה עם רקדנים, וכן, גם לרקדנים יש בעיות, יש להם הרגלים כמו לכל אחד מאיתנו, והם לוקחים את ההרגלים האלה לתוך מה שהם עושים בריקוד. מכיוון שריקוד משתמש בגוף בצורה מאוד חזקה ומאתגרת, הרבה פעמים זה גורם לפציעות. כמעט לכולנו יש הרגלים מזיקים, בייחוד בחברה המערבית שבה אנחנו יושבים הרבה, ורוב הזמן יושבים בכיסאות שהם לא בנויים נכון, ואנחנו גם לא לומדים איך לשבת בכיסא. אנחנו חושבים שלשבת ככה זה נוח. אבל למעשה מה שאני עושה, אני קורסת פה לגמרי. אני מקטינה את היכולת שלי לנשום, אני מקטינה את היכולת של מערכת העיכול שלי לעבוד, ובעצם אני משרישה איזשהו הרגל שאומר לי זה נוח. ואחרי זה אני אשב גם ככה מול המחשב. ואחרי כמה זמן יהיה לי בעיית צוואר, ומאוד יכול להיות גם בעיה בגב תחתון. ילדים שרק מתחילים לשבת, יש להם ראש ענק יחסית בפרופורציה לשאר הגוף, הם יושבים זקוף לגמרי, הראש מאוזן על עמוד השדרה, וכשהם מתחילים לזוז ולקום, אתה לא תראה אותם קורסים בשביל לעשות את זה. הם משתמשים באמת במפרק הירך כדי לנוע, ולא בעמוד השדרה. כלומר, הבסיס שלנו הוא בסיס נכון. מה שאני מלמדת זה בעצם איזשהו סוג של היזכרות. בואי תביא את העקבים קצת יותר קרוב לכיסא. אלכסנדר גילה שהדבר הראשון, המפתח ליציבה נכונה ותנועה נכונה, היא האיזון של הראש על עמוד השדרה. אם הראש באיזשהו דרך לוחץ על עמוד השדרה, כמו שאני עושה עכשיו, בין אם אני מקבצת את שרירי אחורי הצוואר, או שאני עושה את זה מקדימה, יש תגובה לאורך כל עמוד השדרה. וההפך הוא נכון, אם אני משחררת את הצוואר ונותנת לראש להיות מאוזן על עמוד השדרה, באופן טבעי הגוף נפתח. התחלתי לעבוד במקום שאני יושבת בו מול המחשב רוב היום. בעצם אנשים לידי מאוד מתלוננים על כאבי גב כל היום. ואני ממש לא מרגישה את זה, זאת אומרת, בגלל הצורה שאני יושבת והצורה שאני זזה בעצם תוך כדי עבודה. כל מגע שהוא מגע טוב הוא עוזר לנפש. אני נוגעת ובאותו הזמן אני מדברת עם התלמיד על מה קורה איתו כשאני נוגעת. אני מלמדת את העקרונות שאחרי זה יכולה להשתמש בהם ביום-יום. בעצם התהליך של הלימוד הוא שהתלמיד יעשה את זה בעצמו. אני נותנת לו סימני דרך שאלכסנדר קרא להם כיוונים. הכיוון הראשון זה לשחרר את הצוואר ולתת לראש לנוע לפנים ולמעלה, כן, לא לקרוס למטה. ואני מראה לתלמיד מה זה אומר מבחינה פיזית, כן, בעזרת הידיים שלי. הוא חווה את זה הרבה פעמים וכך הוא יכול לחזור לזה בעצמו לבד. זה קשה לתת טיפ אחד, אבל מה שאני יכולה להגיד זה שאם אנחנו לא חושבים על מה שאנחנו עושים, נעשה תמיד את ההרגל שלנו. אז אם אתה מרגיש שהגב שלך במצב רגיש, אם משהו עומד לקרות, לרגע לחשוב, לעצור לפני שאתה עושה משהו, ולחשוב על להתחיל תנועה בפתיחה במקום בקריסה.